עדנה פאר, סיני. לידי רופא קרבי בדרגת סגן אלוף, הנמצא בקווים הקדמיים, ביקר שעות מספר בתל אביב וחזר סוב אלינו לסיני, ויש לו מה לומר לכם, יושבי העורף. חזרתי עכשיו מתל אביב והתרשמתי שהמצב רוח שלי יורד כאשר אני מגיע לשם. בעורף יש לי הרגשה שיש דיכאון ומצב רוח רע, והדרך היחידה לקבל מצב רוח טוב זה לבוא קדימה לקווים. כאשר אני מבקר בקווים קדימה, שם מורגש ביטחון ומצב רוח טוב ואין ספקות, כאשר בתל אביב הרגשה היא לגמרי אחרת. הרגשה כאן בכל מקום שאנחנו רואים אותם, גם במקום שלנו כאשר האנשים באים וגם כאשר אנחנו יוצאים למקומות אחרים, אנחנו מוצאים שהרגשה היא טובה ומרוממת ובטוחה. והיה טוב מאוד לו היו נמצאות הדרכים כדי לדווח על מצב רוח זה, שהוא ביטוי לתכנון ולהרגשת הביטחון גם לעורף.